اسمعوا, יש לי רעיון מטריף, לא צריך ללכת יותר למכה, ירושלים קדושה רצח. למה? למה כתוב שמוחמד עלה לשמיים מן הקצה? يقول لك ما زي هالكتسي זה בב של אומיים. لا, יעני קצה העולם. ולק בו זה קצה העולם? בטח קצה העולם, למה מי גר פה חוץ מג'קי לוי? אך שמחתם של המוסלמים הייתה מוקדמת מדי. באותה עת החלו מסעות הצלב, שאת המפורסם שבהם הנהיג ריצ'רד לב הארי. Hello, I'm Richard and I have a heart of a lion. Hello, I'm Richard, in a hurtwelen. ريتشارد هارت والله اتشا الله. אך שמחתם של הצלבנים הייתה מוקדמת מדי. טום טום טקטש טום טקטש. אך שמחתם של המוסלמים הייתה מוקדמת מדי. heart Allah. هارت والله אך שמחתם של הצלבנים הייתה מוקדמת מדי. אך שמחתם של הממלוכים הייתה מוקדמת מדי. טום טום טקטש טום טקטש. שמחתם של המוסלמים הייתה מוקדמת מדי. קיש קיש בביאללה, קיש בביאללה, קיש קיש בביאללה, קיש בביאללה. מישהו רוצה מעיל אור? חמם? רחת לקו? כופף